ליד דקו. תראה לי מתקשר אליך. ליאור לנסברג. למזרון שבע, מתכוננות, פלדמן עינת ומריסבלו שלי. למזרון שלוש עולים, מרדכי אור וקוסם קודניאל. מרדכי אור וקוסם קודניאל עולים למזרון שלוש. למזרון חמש עולים, קמחה זיקים ווינקלר ארי. מתכוננים למזרון אחד, דומיקו מיכאל וקמחי תומר. מתכוננים למזרון שתיים, שני אופק ורפאל זכר. מתכוננים לשלוש, תחנה יריב וצירוריקו מיכאל. מתכוננים לארבע, קלמיקו דניאל ומנדי איתן. מתכוננים לחמש, בחר נדב וספרטק דניס. מתכוננים לשש, חיים אלי ועשוי מירים. מתכוננים לשבע, פלדמן עינת ומספר שלי.